לספר את כלות הלי איך הפלמחניק מחפש את המחר איך הפלמחניק למחר נושא עיניי וזה היום הולך ובעשן האש והוא זוכר את הקרבות אשר עבר אבל עם ערב טרם קרב שהוא מתחדש הוא מתמיד הוא מחפש את המחר הוא מחפש את המחר והוא ימצא אותו לבטח מן המשטר מן המדבר הוא עוד יבוא יבוא לפתע כי הוא חותר שמיים האם נראה אותו כמו את עמוד האש אשר הלך עם הפלמח יומם וליל כי המחר אך אם צריך להיות חזק לבל מחוץ לבל מבית ימוקר על המחר